וידבר אדוני אל משה לאמור צו את אהרון ואת בניו לאמור זו תורת העולה היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר ויש המזבח דוקת בו כן ולבש הכהן מדובד מכנס לבד ילבש על בשרו ורים את הדשן אשר תוכל לאש את העולה על המזבח ושמו אצל המזבח ופשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים והוציא את הדשן מחוץ למחנה אל מקום טהור ואש על המזבח תוקד בו לא תכבר ובייר עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר וערך עליה העולה וכתיר עליה חלבי השלמים אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבר טוב בואו נסתפק בפסוקים הללו רבותיי צו אין צו אלא לשון זרוז כך אומרים חזל ובכל מקום שיש בו חסרון כיס צריך זרוז ומה החסרון כיס שיש כאן בעולה קורבן עולה כידוע לכולכם רבותיי בכל קורבן יש אכילת מזבח ואכילת כהנים כהנים לוקחים ואכילו אותם אשר כופר בהם למשל קורבן חטאת אנשים צריכים להבין איך קורבן עובד יש כאלה חושבים קורבן לוקחים מה אנחנו אינדיאנים לוקחים את הבהמה זורקים את הלאש יאללה פתאום אין דבר כזה קורבן, מה שמקריבים בקורבן זה סך הכל רק דם וחלב, זהו. מי שלא יודע מה זה חלב, חלב זה סוג של שומן שהוא אסור באכילה, שמי שאוכל אותו חייב קרת, בדיוק כמו שבדם יש חיוב קרת גם בחלב. שני אלה עולים על המזבח. בשר לא עולה על המזבח. בשר, או אוכלים אותו הבעלים, או אוכלים אותו כהנים. גם כשאוכלים הבעלים חייבים לתת חזה ושוק לכהן. אני אכנס עכשיו לכל הדינים, אין לי עניין עכשיו להיכנס לזה, אבל אני רק רוצה שתדעו שבקורבן, למשל חטאת, ואכלו אותם אשר כופר בהם. כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. מה שעולה למזבח זה רק חלב ודם, זה הכל. משהו שמלא אתה לא אוכל אותו. הכהנים אוכלים והבעלים מתכפרים. יש קורבנות שהבעלים אוכלים אותם. כמו הבכור, המעשר, הפסח, כל אלה, אוכלים אותם. כמובן, קורבן עולה זה הקורבן היחיד שקרב פה גם האיברים. זאת אומרת, כולה נשרפת. גם הראש וגם הרגליים וגם החזה, הכל. בקיצור, טוטל שלם על האש חוץ מהאור וזה נקרא חסרון כיס למה חסרון כיס? כל כהן שבא להקריב קורבן הוא ישר חושב שמע אחי יש על האש היום מקבל בשר הוא הולך לאכול שמביאים לו עולה עולה אלא אין בזה חר אין חר ואין מה לאכול הכל על המזבח מה הוא מקבל? אור העולה לכהן המקריב אותה לא תהיה. הוא ירוויח את האור. עזק הוא ברך יעשה שטיח. אבל איפה הבטן? הבטן איננה. הוא לא מקבל. זה נקרא חסרון כיס. כיוון שיש חסרון כיס, צריך זירוז. הלו, בן אדם, תלמד. דווקא איפה שיש חסרון כיס. דווקא איפה שאתה לא נהנה, זה על השם שמיים הכי גדול שיש. פה את נראה שאתה עושה לכבוד השם ממש נטו. צריכים לדעת רבותיי במקום שיש חסרון כיס צריך זירוז לזרז את האדם, מה נזרז אותו? הלו, אל תחשוב על העולם הזה אתה לא מבין מה מחכה לך שם אח שלי אתה לא מבין יש אנשים, אתם יודעים, אומרים בפסח יש אפיקומן יש אנשים באים לאיזה מקום של איזה עשיר שעשה סעודה אז הם מוצאים כל מיני מאכלים שהוא לא ראה בחיים שלו אז הוא מתחיל לבלע, בעל הבית בא אומר לו תרגע תרגע, אל תאכל הרבה שקמצן זה. לא, הוא לא קמצן. צריך את השאלה. אפילו להגיד אם יעזת לשאול אותו, למה אמרתי לו חלבי? טיפש. זה רק פתיחה, שלא תמלא את הבן שלך, קרא לך מקום לדברים הבאמת טובים. תמתין, נשמה, יש פה עוד. אתה לא יודע מה מחכה לך בהמשך. אחרי זה תתבעס על עצמך, תגיד, וואי, למה לא ידעתי שיש את זה ואת זה? לא הייתי אוכל כל כך הרבה בהתחלה. תרגע. יש אנשים לא מבינים, הם רוצים לבלוע את הכל בעולם הזה. תמתין, נשמה, ודע, מתן שכרן של צדיקים, לעתיד לבוא. תדע לך, בעולם הזה זה סתם. העולם הזה הוא סתם. סתם, הכל סתם, הכל דמיונות, הכל דברים שהווים ונפסדים, הנאה רגעית ובום, הלך, נעלם, לא נשאר כלום. עולם הבא נצח, נצח! תכניס לראש שלך, נצח, בן אדם, נצח. אתה יודע מה זה נצח? לא נגמר, נצח. אז מה אתה מחליט במה? בוא תספר לי. צו. אין צו אלא לשון זירוז, כל מקום שיש חסרון כיס. אומרים לאדם, הלו, תעזור למשפחות לחג, חסרון כיס, ויילה לחסרון כיס. הוא מכניס את היד לכיס, ויוציאה והנה מצורעת כשלג. איך אני אתן, מה אני אתן, מה יהיה, אין לי כסף. תפסיק לבלבל את המוח. מי נתן לך את הכסף? בוא תספר לי.
תאי, אתה לקחת אותו, זה שלך. כי מידך הכל, ומידך נתנו לך, כך אומר דוד המלך. לעולם אדם לא מענים מהצדקה. אדרבה, גדולה צדקה שמרוממת מזלו של אדם. יש מצב שאתה תעזור לעני והשם יזניח אותך, תגיד לי, אתה רציני, יש דבר כזה? אתם לא מבינים, רבותיי, אני כל כך שמח. ואני רואה שברוך השם אנשים תורמים לקים חד הפיסחה, ואני רואה שיש לי מה לעזור לאנשים. אני עוזר להם. זה אתם עוזרים להם. אתם עוזרים להם. זה בורא נתברך עוזר להם. אתם שליחים נאמנים לקדוש ברוך הוא. אז יש חיסרון כי צריך זירוז. נכון, אנחנו קצת כבדים. אבל צריך להתנער, התנערים מאפר קומי, להבין שזה הזכות שלך בן אדם. זה הדבר היחידי שיהיה לך בעולם הבא. לא יישאר לך מהמצות שתקנה ומהיין ומהבשרים שתעשה על האש בחול המועד, מזה לא יישאר כלום. כולם עקבותכם, אתם מה שישאר מזה? שירותים, זה מה שישאר. מה שישאר לך לנצח. מרבה בשר, מרבה רימה. אתה אוכל הרבה בשר, מה שיהיה זה הרבה אוכל לתולעים אחרי שתמות. אבל תדע לך, מרבה צדקה, מרבה שלום. כך אומר התנא באבות. מה זה מרבה שלום? מרבה שלום בינו לבין קונו. מה זה קורבן? מלשון קרבה. שלום זה קרבה. מרבה צדקה, מרבה שלום. עשית שלום לעני עם הקדוש ברוך הוא שהוא לא מתלונן, השם יעשה לך שלום. אז העניין של צו זה לשון זירוז. כל מקום שיש בו חסרון כיס צריך זירוז. וליל הסדר, רבותיי, צריך הרבה עבודה. ליל הסדר זה עבודה. למה זה עבודה? כי הדברים הם לא כמו שאנחנו רוצים. אחד אמר, תגיד לי, זה ליל הסדר? זה הליל שהכי בלגן שראיתי בחיים שלי. זה ליל הבלגן, זה לא ליל הסדר. מה זה? באים הביתה, נוטלים יד, לא אכלנו כל היום, צריך לאכול בבוקר, אומרים לך, אסור לאכול חמץ, נגמר. רוצה לאכול מצה, אסור לאכול. מגיע הלילה, אומרים לך, תזהר, אתה רוצה לאכול, אסור לאכול שם מקום בבטן ללילה. טוב, השארתי מקום, מה עכשיו? קידוש, תה יין, נותנים לי איזה עלי ירוק או עלי לניידת, נותנים לי לצבול אותו, אני יודע, בקצת מים ממלח. תגיד, אתה רציני, אני רעב. לא, לא, מגיד, מגיד, עכשיו תדבר את דברי. איזה דבר, אח שלי, אני לא יכול לנשום, אני רעב. מגיעים לסעודה, תאכל. יאללה, אני רוצה לאכול, אתה מתחיל לאכול? תפסיק. מה להפסיק עכשיו? עכשיו מה? אסור לאכול הרבה, צריך לשחק מקום באפיקומן. יו, אכלתי את האפיקומן, טוב, תביא פיצוחים. אין פיצוחים. תביא עוגות, אין עוגות, אסור כלום. וואלה, שיגעת אותי! זו העבודה שלך. עכשיו אתה נמדד אם אתה בן אדם או בעל חיים. אתה שולט על הצרכים שלך, הם שולטים עליך, אני רוצה לדעת. האוכל שולט עליך ואתה שולט על האוכל, לא הבנתי. מה, כשאתה רואה אוכל, שכחת מי אתה? אנחנו לא בעלי חיים. אני ראיתי הרבה פעמים סוסים, שהייתי ילד, היה הרבה סוסים, מי שזוכר. היום זה כבר נעלם קצת מהאופק. שהייתי ילד, היה מלא סוסים. סוס עם עגלה עם אבטיחים, סוס עגלה עם סברי, סוס עגלה עם נפט, מי שזוכר. היה! יום אחד ראיתי, אחד שם את הסוס שלו, לא הרים את האמברקס. אתם זוכרים, היה להם אמברקס בעגלה? לא הרים את האמברקס. הסוס ראה שם בצד עשב, הלך! ולבית. איפה העגלה? בעגלה בזמן קריב. איך שם אח שלי? איפה אנחנו בעשבו? הוא ראה עשב, הוא רואה עשב, הוא לא מטפל לבית, לא עגלה, לא יודע איפה הוא גר. מה, אנחנו סוסים? כי בא סוס פרעו? מה נהיה? הלו, בלילה הזה תוכיח לעצמך קודם כל שאתה בן אדם. אני לא אוכל מתי שאני רוצה, אני אוכל מתי שהשם אומר לי לאכול. אני לא אומר לעצמי, אני לא יכול, אני אוכל. השם אמר לי לאכול, אני אוכל. אמר לי, שאנשים, אין לי כוח לאכול כזה איתי. מה, אתה בלבל את המוח, יש מצווה לאכול, צריך לרקוד. יש לך מושג מה זה המעלה הזאת? אין לי כוח לדבר בסיפור יציאת מצרים. זה המעלה הגדולה ביותר, בן אדם. כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. אז מה איתך? שימו לב מה כתוב פה, בעבודה של הכהן, כאן כתוב, והאש על המזבח תוקד בו. מה זה תוקד בו? והאש תוקד על המזבח. מה זה והאש תוקד בו? והאש על המזבח תוקד בו, בכהן. הכהן עצמו, האש תוקד בו, הוא יעבוד בהתלהבות. הוא יעבוד כמו אש, בשמחה. רבותיי, זה עבודה. ליל הסדר ואמר והוויה, כי אומרו לכם אליכם, מה העבודה הזאת לכם? זה עבודה הלילה הזה. זה עבודה של שליטה, שאני מראה שאני בן חורין. זה הבן חורין האמיתי. הבן חורין האמיתי, רבותיי, זה אחד שיכול לעשות מה שהוא רוצה, מתי שהוא רוצה. לא הגוף יגיד לי מתי הוא רוצה לאכול. הוא יכול להגיד, אני אגיד לו כן או לא. אני שולט במצב.
אני לא הולך אחרי ההמון, אני לא הולך אחרי הרצונות, חשקים, בלוטות שמתעוררות לי. לא, לא, אח שני, יש פה הוראות מטכ"ל, יושב למעלה במוח, הנשמה משכנה במוח, ואומרת לך, עכשיו לא אוכלים. עכשיו אוכלי. עכשיו אסור לאכול. עכשיו צריך הסיבה. יש כאלה, נו, הסיבה, נו. טוב, נו. מה, תעשה טובה למישהו? לא יצאת ידי חובה, לא חרם. למה התכוננת כל החודש, הכנת את עצמך אל הסדר, בסוף זה לא ליל הסדר, הפכת את כל ההלכה, לא יצאת ידי חובה, לא חרם. ויש המזבח תוקת בו, תעשה דברים בשמחה, בן אדם. תשמח שאתה מקיים רצונו של השם, תשמח להחזיר טובה למי שאמר והיה העולם. אולי מוצאים אותנו מצרים, באותה עד עכשיו אנחנו עבדים. אף אחד פה אין לו מושג מה זה עבד, כי המושג עבד כבר נעלם מן העולם. אבל רבותיי, מי שהיה מבין על מה מדובר, היה רוקד. אין לנו מושג, רבותיי, מה זה המילה עבד. זה המילה הכי אכזרית שישנה על האדמות. אין לך חירות, אין לך כלום. לא זמן, לא שעות, לא חיים, לא אישה, לא ילדים, אין לך כלום. בעל הבית קורא לך, אם אתה לא מגיע, הוא מוכל להוריד לך רגל, להוריד לך אוזן, להוריד לך יד, יכול גם להרוג אותך. אף אחד לא יגיד לו מה תעשה ומה תפעל. וזה מה שקרה במצרים. בעל הבית החליט שאתה לא בסדר, לוקח את המש שלך, שם אותו בתוך בלוק. לא מעניין אותו כלום, הוא לא רואה בעיניים. אף אחד לא יגיד לו שום דבר. יהודי עובר ברחוב, הוא הפקר. עושה אותו כף להרוג אותו, נמשיך הלאה. אם הקדוש ברוך הוא לא מוציאנו מצרים עד היום, היינו אנחנו ובנינו ובני בנינו עבדים לפרעה במצרים. צריך לדעת את זה, רבותיי, לא להגיד את זה. כל דבר לא חייב אדם לראות את עצמו, לראות את עצמו, לראות כאילו הוא יצא. אני שואל אתכם, כמה הודעה היית מודל למישהו שהיה משחרר אותך מהבזות? כמה? הרי זה לא היה נגמר. הרי זה לא היה נגמר. ואנחנו קצת מאבדים את זה. כי אני לא הייתי עבד, זה היה לפני אלפי שנים. אלפי שנים, אבל אתה יודע שהמצב הזה יכל להיראות אחרת, אם השם לא היה עושה את זה, זה היה נמשך אלפי שנים, עד היום. עד היום. וצריכים לדעת, רבותיי, שאנחנו צריכים להודות ולשבח ולקלס ולעלה למי שאמר והיה עולם. ולעשות את זה בשמחה, בטוב לבב. לא כי מן השפה ולחוץ, העיקר אני אומר, בליבו בלעימו. הוא בכלל לא פה. הראש שלו, בתוך האגדה, הראש שלו ב... ראית מה יש בסיר, אחי? מן האדום, האדום הזה. ראית עשב, מה נהיה? בסדר, אתה תאכל בסוף. גם האכילה הזאת זה מצווה, גם שולחן עורך זה חלק מההלכה. אבל זה לא יהיה המטרה שלי, מה מחכה אחי? מה, לא אכלת לאכול כל יום, הגעת עד ליל הסדר שלי לאכול, זו הייתה מטרה לשבת לאכול, זה אוכלים תמיד. זה סעודת חג, אבל המטרה שלי זה שבלילה הזה אני עושה את גדרי ההלכה בצורה המדויקת. ורבותיי, להקנות לעצמנו ולבני ביתנו, להקנות אמונה. זה הזמן. איך כתוב שמה? והגדת לבינך ביום ההוא למור בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. אסור לאכול מצה בליל פסח. מה הדין לילדים? מותר לתת להם מצה בליל פסח? תלוי. אם הוא ילד קטן שלא מבין בסיפור יציאת מצרים, בין שנתיים וחצי, שלוש, לא מבין כלום, שיוכל, מותר. אבל אם הוא בגיל שהוא כבר מבין בסיפור יציאת מצרים, אסור לתת לו מצה בערב הפסח. עד הלילה. למה? כי אם הוא יאכל עכשיו, איזה שינוי הוא יראה בלילה? הוא ירגע את זה כבר. התורה אמרה, בעבור זה, עשה השם לי בצאתי ממצרים. מה זה בעבור זה? זה, תמיד שכתוב בתורה הזה, זה מראה באצבע. זה משהו מוחשי. לא אמרתי אלא בשעה שמצה ומרור מונחים לפניך. הנה הילד רואה, יא, מצה, מה זה? מרור, למה זה? מה פתאום? מצה זה על שום מה? מה קרה? מה היה? מה זה מרור? מה זה הדברים האלה שאני לא מכיר אותם כל השנה? זה השאלות של מה להשתנה. שאלות? מעוררות את האדם להתקרב לשם יתברך. כולל הסדר בנוי על שאלה. לגרום, לגרות את הילד כדי שישאל שאלות. למה? תספר לו בלי שישאל. מה הוא צריך לשאול? מקרים כאלה, בא הביתה, אל תשאל. למה אומר אל תשאל? הוא רוצה שתשאל. תשאל. טוב, לא שואל. לא, תשאל, תשאל. שמה אתה צריך שישאל? תספר לו בלי שישאל. למה זה? כששואלים שאלה, הדברים נחקקים. אתם יודעים למה? בן אדם שיש לו שאלה, זה משהו מציק לו. כשמציק לך משהו, אין שמחה כהתרת הספקות. וואו, איזה תשובה יפה. דוד המלך אומר בתהילים, שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי.
רבותיי, דוד המלך, זה משיח השם, רגע יביד למרכבה, אין לנו מושג בתורה שיש בדוד המלך, בעוצמות שבאיש הזה, ברוחניות שלו, אין לנו מושג אפילו בחול שהיה לו מתחת לרגליים במרחק של קילומטר. אין לנו מושג מזה דוד המלך. דוד המלך צריך לשאול שאלה כזאת, שתשאל תינוק, הוא יענה לך. מאין יבוא עזרי? שאל ילד, מי יעזור? השם יעזור. או-הו, קטנצ'י כזה יודע, דוד המלך לא יודע? דוד המלך רצה ללמד אותנו, תראו, כשאני בבעיה, אומר דוד המלך, אני שואל את עצמי שאלה אחת. מי יכול לעזור לי במצב הזה? כשאתה שואל את זה בתור שאלה, ואתה לא אומר את זה עצמך, השם יעזור, לא. מי יכול לעזור לי? רבותיי, כל אחד יגיד את זה לעצמו, תדעו לכם, זה אחד הדברים הנפלאים ביותר. יש לך בעיה? עצור שנייה. דבר עם עצמך. דבר, אל תפחד. בליל הסדר, רבותיי, אדם מדבר עם עצמו. כתוב בהלכה, מרן בשולחן ערוך כותב, אם יש לו בן, הבן שלו שואל אותו. אין לו בן, אשתו שואלת אותו. אין לו אישה, חברו שואל אותו. אין לו אישה, לא חבר, לא בן, לא אף אחד, הוא לבד, שואל את עצמו. ועונה לעצמו. אין, זה לא נורמלי זה. הדתיים האלה השתגעו לגמרי. שומע? מה זה שתנה הלילה הזה בכל הלילות? מה אתה אומר? תגידי, מה הולך פה? מה זה הדבר הזה? כן, רבותיי. כשמגיעים לאמונה, תשאל את עצמך שאלות. תשאל את עצמך שאלה. תגיד לי, במצב הזה שאני אמצא, מי יכול לעזור לי? מה זאת אומרת? השם יתברך. או, אחרי ששאלת והבנת, ואמרת את זה לעצמך, תגיד לי, השם יכול לעזור לך עכשיו? במצב הזה גם הוא יכול לעזור, או שפה כבר חס ושלום? הגזמת, אין לו כוח. אוי ואבוי. כשאתה תענה לעצמך את זה, זה ייתן לך כאלה כוחות, לא כמו שאתה תגיד, השם יעזור, השם יעזור. השם יעזור. עוד מעט הוא אומר קדיש. תשמע אותו, השם יעזור. השם יעזור. השם יעזור שלו, עוד מעט אפשר להגיד עליו קדיש, ברוב שהוא מיואש. זה לא השם יעזור, אח שלי. זה קשקוש. דבר עם עצמך. מי יכול לעזור לי עכשיו? דוד המלך מלמד לך לעשות, תראה, אפילו אני דוד המלך. שואל את עצמי שאלה, מאין יבוא עזרי? עזרי מאם אדוני עושה שמיים וארץ. אם הוא עשה את השמיים ואת הארץ, תגיד לי, מה הבעיה שלו לעזור לי בבעיה? זה בעיה בכלל? אם הוא ברא שמיים וארץ, כל הגלקסיות, כל הכוכבים, מרחקים של מיליארדי שנות דור, אי אפשר לתאר. וזה עוד נקרא גשמי. ברוחניות זה בכלל, רבותיי, בכלל משהו שאתה לא יכול לדמיין. גם את זה אתה לא יכול לדמיין, אפילו את המרחקים האלה בין כוכבים אתה לא יכול לדמיין, את הגודל הזה. ברוחניות בכלל אתה נעלם. אז אם הוא ברא את כל זה, נראו לעצמכם שיש פה איזה להבדיל, כן, זה אפילו לא דמיון, אבל בואו ניקח סתם דוגמה. יש פה איזה ענק בגודל של אורג מלך הבשן. הגובה שלו 500 מטר הבן אדם. ואתה לא רוצה להרים פה איזה בעלה. אתה אומר, מה, נראה לך שהוא יכול לעזור לי? יש לו כוח? עם הציפורן. הוא לוקח את זה. איפה אתה רוצה את זה? מה הבדיחה הזאת? הרי דוד המלך מתלונן על עם ישראל בתהילים, ואומר, מה עם ישראל אמרו? היוכל תת שער לעמו במדבר, וינסו אותי זה 10 פעמים. אחד הניסיונות, השם יכול לתת לנו לאכול במדבר? היפלא מהשם כל דבר. יש משהו שהשם לא יכול. אבל שימו לב, שזה בא בתור שאלה, התשובה שמתקבלת זה פאף, זה הדף, זה וואו. זה ליל הסדר. לעשות סדר בראש. במקום שיש חסרון כיס צריך זירוז. אמר פעם אחד מגדולי האדמו"רים, תשמעו נפלא, צן צב אל הלשון זירוז, פה צריך זירוז. למה? לפה, אם אני רוצה לדבר או לא לדבר, הגמרא אומרת מסכת ערכין ט"ו עמוד ב', שלפה יש 2 חומות. חומה של אבן, זה השיניים, וחומה של בשר. אתה רוצה לסגור את הפה? אמרתי אשמרה מחסום לפי בעוד רשע לנגדי. אוקיי. לאוזניים יש מחסום. אם אני רוצה, הגמרא אומרת, למה נבררו אצבעותיו של אדם משופין כמין יתדות, שמשמע דבר שאינו הגון? סתום את האוזניים. או למה נבראה העלייה, שאם דבר שאינו הגון, יכניס העלייה לתוך אוזנו. אוקיי. עיניים, יש להם כיס? יש כיס. יכול לסגור את העיניים. לאף יש כיס? לא רוצה להריח, סוגר. לא תנאף, לא תהנה אף. אסור לאדם להריח בסמים של אישה, מי שלא יודע. שעוברת לידך, הלאה, בוסם, יגרום לך הרהורים, אל תתבייש לסגור את האף. הלאה, לאיפה יש לנו חסרון כיס? איזה עבר בגופו של אדם אתה אין לו כיס, ואי אפשר להשתלט עליו. אתם יודעים מי זה?
זה מוחו של האדם. יש בזה משהו שאפשר ללחוץ על המוח ולא לחשוב? מישהו מכיר כזה דבר? לא. אין כיס. אומרים, במקום שיש חסרון כיס, חסר כיס, צריך זירוז. במחשבות צריך זירוז. שלא יעלו לנו מחשבות של כפירה. מחשבות נגד השם. מחשבות נגד התורה. מחשבות נגד החכמים. מחשבות נגד המצוות. מחשבות של ניוף בר מינן. כאן צריך זירוז. רבותיי, ואת הזירוז הזה צריך לעשות בלילה הזה. זה לילה שעושים סדר בשכל, סדר במוח, סדר בחשיבה, סדר באמונה. מי שלא יעד, רבותיי, אין לילה בעולם. כל יום זה יום גדול לאמונה. אבל ליל הסדר זה ממש סדנת אמונה. ומי שיעשה אותו טוב, הוא ירגיש את זה במשך כל השנה. הוא ירגיש את השם איתו. הוא ירגיש, הבן שלו ירגיש. הוא ירגיש שינוי על הילד שלו, שהילד שלו קנה אמונה. כי האבא אמר את זה טוב, כי האבא הוכיח את זה טוב, כי האבא הראה שלו העיקר זה האוכל. הוא באמת, ראית אותו שנערה שפוכה על פניו, שהוא מספר על יציאת מצרים, הוא לא אומר את זה סתם, העיקר להגיד כי זו מצווה. לא אני רוצה לשבע, לא אני מרגיש חובה לכלפי מי שאמר והיה העולם, הוא כל כך טוב, הוא מיטיב, הוא כל כך רחמן, ואיזה מלך גואל ומושיע השתבח שמו לעד. אופה! אתה בן אדם משובח, המרבה לספר מצד מצד איזה משובח, אתה הוכחת שאתה בן אדם משובח. זה ליל הסדר, רבותיי, לעשות סדר בראש. חוץ מהסדר שיש על השולחן, סדר פה. וכאן רבותיי זו העבודה. והגדת לבינך ביום ולמו בעבור זה עשה השם לבצתי מצויים. אתה רואה? בעבור זה. מצא ומאור מונחים לפניך. אתה רואה מה זה מצא? מצא זה עניין של גאולה. לא הספיק הבצק להחמיץ החוצה. מרור זה שיעבוד. לא אמרתי אלא בשעה שמצא ומרור מונחים לפניך. אח שלי, אתה צריך תמיד לראות גם את המצא וגם את המרור. מי שלא רואה את המצא, מי שרואה רק את המצא, הוא בן אדם רע. מי שרואה רק את המרור, הוא בן אדם דפוק. מי שרואה את שתיהם, מושלם. מרדכי היהודי, היה לו מטבע. בצד אחד היה שק ואפר, צד שני היה את מרדכי שהוא לבוש בבוש מלכות על סוס. דוד המלך היה לו מטבע, צד אחד אני רואה עם תרמיל, צד שני מגדל דוד. מה זה בא לסמן? גם כשטוב לי אני לא שוכח מאיפה באתי. גם שאנחנו יהודים היום בארץ ישראל וכל אחד יכול למתוח את החזה ולכת מות טווס ברחוב, אל תשכח שאם הקדוש ברוך הוא מוציא אותך ממצרים היום היית עבד, קבל שתי סתירות ואף לפינה שלך. אז תזכור מאיפה באת. כשאתה תזכור מאיפה באת, אתה תוכל להודות. היה פעם הבן איש חי שואל, אומר הבן איש חי, אנחנו צריכים את שני הדברים גם יחד, גם מצה וגם מרור, זה שתי דברים הפוכים. אז אומר הבן איש חי משל, למה הדבר דומה? הוא אומר, פעם היה איזה ילד אחד אסופי, ההורים שלו זרקו אותו, ובא איזה עשיר אחד והלך ואימץ את הילד הזה, אמץ אותו, גידל אותו כמו בן, נתן לו את כל החינוך הכי יקר, את כל התפנוקים, את מה שאתה מדמיין הילד הזה קיבל. הילד הזה כבר הגיע לגיל 18-19, יום אחד שיקות בדלת, בעל הבית, בעל הבית באמצע ארוחת צהריים, פותח בעל הבית, בעני אבו כעני שואל על פתח, אדוני תרחם עליי, כבר יומיים לא באוכל לפי, תחסוך לך מילים, כנס! זה בן אדם נדיב, איש טוב, לא קמצן רשע. הושיב אותו, ולא כמו קמצנים, הוא כבר בא אלו אני, אז הוא נותן לו את כל ה... במקום לפח, נזרוק את זה עליו. לא, לא. תן לו מנה יפה, בעין טובה, בעין יפה, עם בשר, עם אורז, עם תפוחי אדמה, עם לחם טרי, הכל כמו שצריך. זה אכל, וכל כף שהוא מכניס לפה, שם יברך אותך. שם יריך חמך וטוב ושנותיך בלעימים. שם ייתן לך שפע. שם ישבור אותך מכל צרה וצוקה וכל נגע ומחלה. לא מפסיק, לא מפסיק שבח, לא פסיק פרומי וגרסה. אשתו של בעל הבית, צריך לו ככה. ראובן, מה? תראה מה זה. וואלה, אני, ארוחה אחת נתנו לו, תראה כמה משבע. וואלה, המחרבת הזה גדל פה מיד שתינוק. בחיים לא שמעתי בנו מילה, תודה. מה זה? איך זה יכול להיות? זה מקבל כל יום, כל היום, וזה פעם אחת, איך זה יכול להיות?
בעל הבית חייך, אמר, אני אענה לך תשובה. סיימו לאכול, גם כמובן, העני הזה סיים, הלך, בירך, יצא, וגם הילד הזה שגדל בביתם, שהיום הוא בן 19. סיימו את האוכל, בעל הבית קורא, אמר לו, בואי נה. תשמע, שמעון. כן, אדוני. תראה, גידלתי אותך כל החיים. אתה יודע, מגיע שלב של צריך ללמד אותך קצת לצאת לעולם. מספיק. קפל את הדברים שלך ותלך מפה. תמצא לך עצמך את החיים שלך. ההוא, זה נפל עליו כמו פצצה. עכשיו? קריא את השאלה של עכשיו. עכשיו? לא עכשיו, לפני דקה. קדימה. וואו. כן, אדוני. אסף את הכל, יצא החוצה. הוא לא יודע איך נסתדר בחוץ, הוא פונק, הוא גדל על זרי דפנה, תגיד לי מה אתה מדבר. הוא מחפש איפה לישון, ישן על ספסלים, ימים שלא בא אוכל לפיו, בקיצור הבן אדם מתרטש. עברו שבועיים, שלושה שבועות, חודש. בעל הבית אומר, תקראו לי את שמעון. כן אדוני, כן. איך קשים עליך הימים? אדוני קשה מאוד, אני לא יכול... חפש עבודות, שוברים את העצמות, קושי מקבל, קושי מספיק לקנות משהו לאכול, ישן על ספסלים, כן ישן, לא ישן. אל תשאל. טוב. אתה יודע מה? תביא את הדברים שלך, תחזור הביתה. אה, באמת? עכשיו אשתו של בעל הבית שם. שם יברך אותך. הרך ימיך בטוב, שעושיך בנעימים. ברך, ברך, ברך. לא מפסיק הבן אדם. יאללה, תגיד לך מחנניה, כמה אתה. הוא ממשיך, ממשיך. מה נשתת שומעת? שהייתה טובה ופתאום נלקחה, האדם מבין, הלו, הלו, תאריך את מה שיש לך. הוא פתאום מבין שזה לא מובן מאליו. אבותיי, בליל הסדר, נכון, אוכלים מרור. צד אחד דרך חירות, אבל אל תשכח את המרור, תלמד להודות. תזכור מה יכולת להיות היום, היית היום עבד עבדים, היית סובל. אם הקדוש ברוך הוא לא שומר עלינו כל רגע, איך היינו חיים היום? עזבו את העבדות של מצרים. כמה השם מגן, שומר ומציל ופודה ומושיע? כמה? יש! ארבע בנים, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד תולדה לשאול. גם במדינה שלנו יש את ארבע בנים האלה. יש את אלה שאוהבים להפות בלגן ולהפוך את כל המדינה ולעשות מלחמת אחים ולעשות כל היום אש, אש, בר בן דן. להפוך את העולם. אבל אני שלום וכי אדבר הם על המלחמה, אנחנו נשאר בשלום שלנו. תראו איזה קידוש השם יהיה ביום חמישי בבני ברק. הם התכוננו להרעיד את הארץ, יבואו לחרדים, ישברו להם את הפרצוף. באמת שברו להם את הפרצוף, אתה עקיית שיניו, איזה עקיית שיניים. אני בטוח שחילונים בטלוויזיה קיבלו עצבים. ושעים החלטנו להם אוכל, למה הרסו לנו את כל התוכנית? הוא בא זרק כסף באוויר. זרק כסף באוויר, אמר, תראו איך החרדים יקפצו על הכסף, והמשיכו לרקוד, לא הסתכלו עליו. בושה, הוא הבין מה איפה הוא אוחז, רבותיי, לראות את התמונה, אני ראיתי את זה, אני אומר לכם, אני לא זוכר בחיים שלי כל כך הרבה פעמים שקיבלתי כל כך צמרמור, כמו שראיתי את היהודי הזה, שעומד ובוכה ושאר שלום עליכם. פתאום כל הזיכרונות עולים לו. באים לך שמאלנים, אנשים שבחורה באים, להיכנס לבני ברק, זה התרסה, זה אי אפשר לקרוא לזה משהו אחר, מאשר פרובוקציה, אין משהו אחר. אתה בא לבני ברק, מה אתה רוצה שם? ויוצאים אליהם עם בקבוקי מים, אתם סקנים, הלכתם הרבה ברגל, בואו תשתו, קח עוגיות, קח אח שלי. דוכנים שלמים רבותיי של סירים של הצבא עם חמין. מי יכול לראות חמין ולא לאכול, תגידו לי. זה ניסיון שאפשר לעמוד בו. ואנשים אוכלים, כתוב שמשה רבנו, עם ישראל אמר להם בואו תעשו קורבן פסח, היו צריכים לעשות ברית מילה. כל בן אחר לא יאכל בו, הראל לא יאכל בו, בן אחר לא יאכל בו. מה זה הראל? מי שלא נורמל. אסור לו לאכול, צריך למול. אמר למשה, תעשו ברית מילה. לא, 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 זה כואב. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומר המדרש, עשה בתוך הקורבן פסח ריח של גן עדן. הריח שלא מישהו מריח, אפילו אם הוא לא בהיריון, הוא מפיל. אתם יודעים מה זה? משה, אנחנו רוצים! אסור, אתם ערלים, תעשו ברית. יאללה, תביא את הרב מחפוד. תביא, לא מעניין, רוצה לאכול, מוכנים למות בשביל זה, בשביל הריח הזה. אלה באו, הריחו את החמין, התחילו להתחבק. הביאו להם קיגל, בכלל עפו באוויר. איזה יופי, תראה אנשים מתחבקים ברחוב. אתה לא מאמין, תראה איזה שבירה של המחיצות. מי יודע לעשות עבודה כזאת? אני שואל אתכם שאלה רבותה, ייתכן שאני פעם יבוא עם הפגנה חרדית להרצלי הפיתוח, ויבואו, יביאו לי עוגות. כן. עוגות נפץ אתה תקבל.
תגידו לי, איפה יש דרך כזאת? איפה יש דרכי הדרכן, דרכי נועם, וכל נתיב יותר שלום ברמה הזאת? תגידו לי אתם. אנשים לא מכירים את הדתיים. הם מכירים אותנו מהתקשורת, מהשקרנים האלה, מהרמאים, מסוני הישראל האלה. מטורף! רשעים! אי אפשר תאר! אי אפשר תאר את השנאה הזאת יום ולילה. מטורף! הם פעם באו... פעם חילוני אחד עשה סיבוב במירון לראות מה קורה בליל ל"ג בעומר. עוד מעט זה מתקרב. פעם סיבוב אחד לראות כמה אוכל מחלקים שם בלילה הזה. אני מכיר משפחה שם, תדגי. השם ישמור אותם, רבותיי, מחלקים כל שנה 4 טון בשר על האש. 4 טון. כל מי שבא אוכל, כל הלילה. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? וזה חוץ מהשתייה, וחוץ מהלחמניות. אתם יודעים מה יש במירון? עוגות, לחמניות, שתייה. אנשים תחננים לך, קח שתייה אחי, קח בקבוק מים, קח סודה, קח קולה, קח שוקו. מסעית שוקו, מסעיות שלמות, אחד אחרי השנייה עומדות, שוקו אח שלי, שוקו ולחמניה. עוגות, מה אתם מדמיינים בשכל? הכל בחינה. מישהו ראה פעם איזה מקום שיש כדורגל וחלקים פופקורן בחינם? פופקורן. אתה יודע, רק את הגרעין שלא נספיק לקפוץ. את זה, גם את זה לא תקבל. תקבל בוקס. רק בתורה יש דברים כאלה. הם צריכים להתבייש להם שהם לא יודעים להראות את הקטע היפה שיש ביהדות. בושה וכלימה בפרצוף שלהם. מה הם יודעים? לשרוף כבישים? מזעזע מה שנעשה. מזעזע, אבל הם לא מעניינים. רבותיי, אנחנו בדרך שלנו, ולכל כך שמחתי שראיתי מה היה ביום חמישי. אתם יודעים כמה הודיתי לשם, פחדתי שיהיה בלגן, השתבח שמו לעד. זה היה, רבותיי, מדויק. זה הייתה מכה מתחת לחגורה למורת רוחם של כל השמאלנים. הם אכלו את ליבם. הרסתם לנו את כל התוכנית. הרסתם לנו את התוכנית. וזו התשובה, רבותיי. הוא יבוא עם חרב, אני אבוא עם עוגה. אם רעב שונאך, אכילהו לחם, כי גחלים אתה חוטא על ראשו. אומר שלמה המלך, תקשיב טוב, השונא שלך רעב, הוא רוצה לכסח אותך? תן לו לאכול. זה כמו ששרפת לו את הראש עם גחלים, אין נקמה יותר גדולה מזו. הוא מתבייש. אני באתי להרביץ לו, זה מביא לי עוגה. הוא הולך כאן, משהו לא תקין. נשרף לו המוח. זה העבודה שלנו. אנחנו לא עושים הפגנות, אנחנו לא מרביצים, לא מקללים, זה הדרך של תורה, בחיים לא. הדרך שלנו, רבותיי, זה... רק דרך של שלום, רק דרך של אהבה. על ידי שאנחנו כך נעשה, אז הכל יהיה טוב. אתמול בלילה, שמעתי, היה תוכנית ברדיו חילוני. במקרה משמיים, לא מקרה, לי משמיעים את הדברים שאני צריך לשמוע לשיעור. אני שומע אחד עולה לתוכנית. אז הוא מדבר איתם על התקופה, כל אחד מה יגיד. אחד עולה, אני... תלמידו המובהק של דוד בן גוריון. הוא יש לו תלמידים מובהקים, שתבח שמו לעד. הוא אמר בשם אמרו, הוא הביא גאולה לעולם. מה הוא אומר? אני רוצה לומר לך, בצורה חד משמעית שאינה משתמעת לשתי פנים. מה הולך להגיד זה? אני בצער גדול. וואה, בוקר טוב, מה קרה? אני בצער גדול כי בטוח עכשיו דוד בן גוריון בצער גדול. מורי ורבי, וואה. תדליק נר לא נשמתו, אולי ייקח אותך גם. ואני אומר לך, אני מתבייש, מה שקורה פה במדינה, לראש הממשלה הזה לא יסולח לעולם. הוא יכתב על לדיראון על דפי ההיסטוריה. אני עוד לא הבנתי מה הוא עשה, אוקיי. אלה שהיו בממשלה הקודמת, הם לא דיראון, הכל בסדר, נתנו כסף לערבים. זה הדיראון, אתם מבינים? מה הדיראון? רצו לגעת להם במפתח, באיפה שהם שולטים. שמו מה הוא אומר? ובגלל זה אני קיבלתי על עצמי. אמרתי, קיבלתי על עצמי? ודחו מניח תפילין מחר. אני קיבלתי על עצמי, תקשיבו טוב למשוגע הזה. בכל המועד הזה אני לוקח את אשתי ואת ילדיי ואת נכדיי ואת כל משפחתי לקבר של דוד לבקש ממנו סליחה בשדה בוקר. תדעי, התחלתי לצחוק, לא יכלתי לנשום. אומר, עד כמה בן אדם יכול להיות משוגע? מורך ורבך, חמורך ורבך. בן אדם שהיה... בר מינן, בר מינן, בר מינן, ירחם השם בלי טיפת תורה והכל נגד. מטורף! זה הרב שלך, ואתה מבקש ממנו סליחה. אתה מאמין, רגע, אתה מאמין בהשארת הנפש? עם מי אתה הולך לדבר? אם אתה לא מאמין, לאן אתה הולך? אם אתה מאמין בהשארת הנפש, מה נראה לך? איפה בן גוריון נמצא? איפה הוא נמצא? לא, הוא בגן עדן? מה, הוא היה צדיק? עם מי אתה הולך לדבר? תגיד לי, באמת נראה לך שדוד בן גוריון עכשיו מצרות שיש לו בעולם הבא, מעניין אותו מה קורה פה? תשמע, רוצים לבטל את הרפורמה?
איך הוא הביתה כולכם? תגנים אותי, יש לי זמן לשטויות שלכם עכשיו, אתם מביאים את המוח. איזה עולם משוגע. רבותיי, אני אומר לכם, אנחנו צריכים להתפלל שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולם באמונה שלמה ואמיתית בתורה ובמצוות. רבותיי, אם כולם היו מאמינים בקדוש ברוך הוא, מי הולך להבקין? מי מסתכל על השטויות שלהם? את מי הם היו מעניינים? העם הזה היה יושב, חביבי, איש תחת גפנו ותחת תאנתו. אמונה אחת, קו אחד, אין בלבולים. תראו רבותיי, במקום שיש תורה, הכל מסודר, הכל רגיל, משתדלים בכל דרך לעשות את הדברים בצורה הכי נכונה. ליל הסדר, רבותיי, נעשה לעצמנו סדר בראש ולבני ביתנו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה באמת להתחזק בתורה, ביראת שמיים, באמונה גדולה, לעצמנו ולהנחיל אותה לבנינו ובני בנינו עד עולה, אמן כן יהי רצון. רבותיי, אני רק רוצה לומר לכם דבר אחד. יום שלישי הבא, מטבע הדברים לא יהיה שיעור. מאחר יום שלישי הבא זה ליל בדיקת חמץ, לא שייך, אין זמן לאף אחד, גם לא לי וגם לא לכם. יום שני הבא, יום שני הבא בעזרת השם יש שיעור אצלנו בישיבה ברחוב הקרן 7 בפתח תקווה. שם אני עושה שולחן של סדר, ממש על השולחן יהיו מצות, יהיה יין, יהיה חסה, חרוסת, כל השולחן קערה של הסדר, הכל מסודר, ממש בעזרת השם נדגים את ההלכות בצורה מסודרת.